רבי אופיר, אפשר להתחיל. ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו סייעתא דשמיא, ברכה ושמחה והצלחה וכל טוב בעזרת השם. בעזרת השם הדברי תורה יהיו להצלחה של אדם אהוב וחביב, יקר, רבי משה וולפסון, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימלא משאלות ליבו לטובה, יהיה לו הצלחה וברכה וישועה גדולה. האדם שאהוב עלינו וחביב עלינו הרבה, רבי יואל, הקדוש ברוך הוא, ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה, בכל אשר יפנה בעזרת השם ישכיל ויצליח. אולי עכשיו עולה בדעתנו דבר שמסופר על רבי זושא מהניפולי. רבי זושא מהניפולי היה קודש קודשים. רבי זושא מהניפולי היה אחד הגדולים והצדיקים הגדולים שהיו בעם ישראל. הסבא שלנו רבי מאיר אבו חצירה כל הזמן היה מספר מעשיות שלו, כל הזמן היה מדבר על רבי זושא מהניפולי. מסופר על רבי זושא מהניפולי שערב פסח אחד, כמה ימים לפני פסח, הוא בא לבית שלו והוא רואה שהרבנית אשתו עצובה עצב גדול מאוד. רבי זושא בא לאשתו ואמר לה, למה את עצובה? מה יש? למה את כך מדוכדכת ועצובה? אמרה אשתו של רבי זושא, החג מתקרב, פסח מתקרב, ואין לי אף בגד חדש ללבוש בפסח. אני רואה שכל החברות שלי, כל הנשים, קונות בגדים יפים לחג, ולי אין מה ללבוש בפסח, אין לי כלום. רבי זושא אמר, אני שמח אותך. יצא רבי זושא מהבית, חזר אחרי כמה שעות, השיג כסף, נתן לאשתו את הכסף ואמר לה, תלכי ותקני מה שאת רוצה, תקני בגד הטוב ביותר. היא לקחה את הכסף והלכה. הגיע ליל הסדר, רבי זושא שכח מזה, לא דיבר על זה, הכל נשכח. הגיע ליל הסדר, בליל הסדר רבי זושא יושב בשולחן, והוא רואה שהרבנית אשתו יושבת, לא עם בגד חדש, עם אותו בגד ישן, אבל שמחה שמחה גדולה ביותר. התקרב רבי זושא ואמר לאשתו, נתתי לך כסף שהיה קשה לי מאוד להשיג אותו, בכדי לקנות בגד חדש. איפה הבגד שכל כך הצטערת בגללו? למה אין לך את הבגד שכל כך רצית אותו? הצטערת, הלחצה, רצית בגד, איפה הבגד? אמר לו אשתו, לא משנה, לא צריך לדבר על זה. אמר לה רבי זושא, את חייבת לומר לי איפה הבגד? היא אמרה לו כך, הלכתי לתופר, לחיית, שיתפור לי בגד. הוא גמר לתפור, ביום שהוא גמר לתפור, ראיתי את אשתו, עומדת בפינה ובוכה. התקרבתי לאשתו ואמרתי לה, למה את בוכה? היא אמרה לי, בעלי חיית, הוא תפר לכל הנשים של העיר בגדים, ואני אשתו, אין לו כסף לקנות לי בגד לחג, לכן אני בוכה. אין לי כסף ואני מצטערת, יבוא חג ואין לי בגד חדש. אשתו של רבי זושא אמרה לי, רבי זושא, עשיתי מצווה גדולה, לקחתי את הבגד שתפרתי לעצמי ונתתי לה שבזה היא תשמח בחג. רבי זושא שאל אותה, האם שילמת לחיית על הבגד? הוא תפר, הבת שלך, טוב. אבל האם שילמת לו על הבגד מה שהוא תפר על המלאכה, על הזמן שהוא עבד? היא אמרה לו, לא, מספיק עבד, נתתי מתנה. נתתי לה מתנה, צדקה, גם לשלם על מה שהוא תפר לו. אמר רבי זושא זה גזל, הוא תפר את זה בשבילך, הוא עבד בשבילך, הוא הצטער בשבילך. הוא עבד ומתי שהוא עבד הוא חשב לתת לה את הכסף לקחת ממך, וזה הפרנסה שלו. את רוצה לעשות צדקה, תעשי צדקה מושלמת. אל תעשי צדקה לא מושלמת. בזמן הזה שהוא עבד, הוא חשב והיה מתכנן מה יעשה בכסף שאת צריכה לשלם לו. החלט לתת לאשתו, זה טוב מאוד, תחול עליך ברכה. אבל הוא צריך לשלם לו. אמר לרבי זושא, איך שיצא החג, תרוצי מהר ותשלמי לו על השמלה שנתת לאשתו. אדם צריך לדעת דבר גדול בחיים. זה טוב לעשות מעשים טובים, טוב לעשות צדקה, טוב לעשות דברים גדולים, זה דבר חשוב ביותר. אבל אל תעשה צדקה בזמן שאתה פוגע בשני. אל תעשה צדקה בזמן שאתה מצער את האדם השני. אתה נותן צדקה שיש בה חשש של גזל, זה לא ירפא אותך וזה לא יחפר לך על מה שעשית. אתה רוצה לעשות צדקה, תעשה את זה מושלם. אל תגזול, אל תפגע, אל תצער, תעשה את מה שאתה עושה בשלמות. אל תעשה את זה פגום, אל תעשה את זה לא טוב, תעשה את הצדקה מושלמת. כל דבר בעולם שבא מכסף לא טוב, נגרם ממנו חורבן גדול שאין כדוגמתו. יצא העגל לבני ישראל, העגל היה חמור מאוד. הדבר הקשה ביותר שהיה לנו מדורי דורות, מאז שבני ישראל נהיה לעם, עד היום הזה, מה הדבר החמור ביותר שקרה לעם ישראל?
זה העגל, שבני ישראל עשו את העגל. 40 יום אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, בני ישראל הלכו, באו לנשים שלהם, כתוב, התפרקו מנזמיהם. מה הפירוש אומרים המפרשים? הגברים באו לבית, אמרו לנשים, תתנו לנו זהב. הנשים אמרו, לא רוצות. חז"ל אומרים שהגברים הלכו לנשים ותלשו מהאוזניים שלהם את העגילים ואת הנזמים, ולקחו את זה ונתנו את זה לעשות בזה את העגל. החורבן הגדול שקרה לעם ישראל זה העגל. והעגל מתי נהיה וממה נהיה? מזהב שלקחו אותו בכוח לנשים. המפרשים אומרים שאנשים לא רצו לתת, איזו אישה תרצה לתת את התכשיטים שלה. הם לקחו להם הגברים את התכשיטים בכוח, ובגלל שלקחו בכוח, מזה נהיה העגל הדבר החמור ביותר שהיה לעם ישראל. אדם צריך לדעת יסוד גדול, כסף שבא לו לא ביושר, עושה עושר ולא במשפט. אם עשית עושר ולא במשפט, וחצי אמר יעזבנו וגם הוא יהיה נבל. עשית עושר ולא עשית את זה במשפט ביושר, בחצי הימים שלך תעזוב את זה, ולא יישאר לך. הרבה אנשים חשבו שמרוויחים כסף ועובדים ועושים ומצליחים, ומה לא עושים? אבל עשו את זה לא במשפט. ובסוף נגרם להם מהדבר הזה חורבן גדול שאין כדוגמתו. חורבן קשה ביותר, חורבן גדול נגרם מכסף שלא בא במשפט. רב מאיר מפרמישלן אומר, רב מאיר מפרמישלן היה קודש קודשים. הוא אומר, רואים הרבה צדיקים שהיו צדיקים וקדושים ויראי השם גדולים. ויצאו להם בנים לא טובים, בנים שיצאו לתרבות רעה. הוא שואל למה? אומר רב מאיר מפרמישלן, ההורים צדיקים, אבל בכסף שהם קיבלו לא היה טהור מספיק. לקחו כסף שהיה שם חשש של גזל, לקחו כסף, אדם שנתן את זה אולי לא מכל הלב, עשו את הכסף שיש להם, לא בעידור הגדול שיש. הילדים אכלו את זה, יצא חורבן גדול, שבנים של צדיקים נהיו רשעים ונהיו אנשים לא טובים. הגמרא אומרת, רבי מנחם בן קדושים, היה צדיק גדול שקראו לו רבי מנחם, הוא נקרא בן קדושים. למה? כי מעולם לא הסתכל בצורה של מטבע, אף פעם הוא לא הסתכל על כסף, לכן הוא נקרא בן קדושים. אמר לנו פעם אחד הגדולים של הדור, שאנשים חושבים לשמור טהרת העיניים, לשמור קדושה, להיות בקדושה, לא לחטוא בעריות, זה נקרא שאין לאדם תאווה. אבל תאווה של כסף יש. הוא אמר, יש צדיקים שאין להם תאווה של עריות, אבל יש להם תאווה של כסף. אמר לנו, תאווה נקראת אותה תאווה. תאווה של כסף ותאווה של עריות, לשניהם קוראים תאווה. אדם צריך להיזהר מאוד מתאווה של ממון. עבדת, התנהגת בהגינות, הרווחת את כספך ביושר, זה שלך. אתה מחויב לתת מעשר, ואם אתה צדיק יותר, תיתן חומש. עשר עשרנו לך, עשר ראשון זה מעשר, עשרנו זה חומש, זה צדקה טובה. תעבוד, תעבוד ביושר, תעבוד במשפט, זה שלך, זה מגיע לך. אבל ללכת ולגזול ממון של חברך, זה הדבר החמור ביותר. אנחנו רואים כל יהודי יש לו אות בספר תורה, אותי לעולם. השורש של כל אחד זה אות מספר תורה. יש ספר תורה, כל האותיות, כל יהודי השורש שלו מאות אחת מספר תורה. ואנחנו רואים ספר תורה ששתי אותיות נוגעות אחד בשני, הוא ספר תורה פסול. מה הפירוש? כך גם, בן אדם שנוגע בחברו, נוגע בממונו, לוקח דבוק עם חברו, נוגע בלא שלו, הוא פוסל את הכל, זה נהיה פסול. צריך האדם להיזהר מאוד מהממון, שהממון שלו יהיה ביושר גדול. יש סיפור שהיה בירושלים, לפני הרבה שנים בירושלים היה שנת בצורת. לא ירד גשם והיה שנה שחומה. והרבנים והמקובלים של ירושלים ידעו שאם עוד שנה תהיה שחומה, יהיה רעב וחולי וחורבן גדול בעם ישראל. מה עשו כל הרבנים של ירושלים? יצאו להר הזיתים. ועמדו בהר הזיתים והיו בוכים ומתפללים להקדוש ברוך הוא. כולם היו בתענית שהקדוש ברוך הוא יוריד גשם. אי אפשר בלי גשם. הגמרא במסכת תענית אומרת, יום שיורד בו גשם, הגמרא במסכת תענית אומרת, יום שיורד בו גשם, ביום שיורד בו גשם אפילו פרוטה שבכיס מתברכת. מתי שיש שמיים פתוחים ויורד גשם, אפילו אם יש לך מטבע בכיס פרוטה, זה גם מתברך. יום של גשם זה יום מבורך.
לא ירד גשמים, היה חורבן גדול, היה שנה שחומה, היה צער גדול בעולם. כל הרבנים יצאו להר הזיתים, התפללו שהשם יוריד גשם. לא ירד גשם. הרב הגדול היה בצער גדול. הלך לבית שלו בעוגמת נפש גדולה. כל מה שהתפללו, כל מה שביקשו מהשם, לא יורד גשם. הרב היה בצער גדול. בלילה הוא נרדם וחולם. שאומרים לו מהשמיים, אם אתה רוצה שירד גשם, וכל התפילות יתקבלו, תלכו לחנווני של העיר, האדם שמוכר חלה ואוכל, ותבקשו שהוא יתפלל על הגשם. הרב קם מזועזע, חנווני זה אדם מבוגר פשוט, לא ידוע בתור צדיק, איך התפילה שלו תתקבל, מה עשה אותו חנווני שהתפילה שלו כל כך תתקבל? הלך הרב לחנווני ואמר לו, בבקשה תבוא לבית הכנסת ותתפלל לקדוש ברוך הוא שיוריד גשם. אמר לו החנווני, אני פשוט, בקושי להתפלל אני יודע, לקרוא אני לא יודע לקרוא, איך אני אתפלל שירד גשם? לחץ אותו הרב בכוח גדול ואמר לו, אתה חייב לבוא לבית הכנסת להתפלל, כל העיר באים לבית הכנסת להתפלל ואתה תתפלל שירד גשם. החנווני אמר לרב, עוד חצי שעה אני אבוא לבית הכנסת. אחרי חצי שעה בא החנווני לבית הכנסת, עלה לתיבה והוציא מתוך שק שהוא הביא איתו את המאזניים שהוא שוקל שם, את החלב ואת כל הדברים שהוא מוכר. שם את המאזניים על התיבה ושם את הידיים שלו על המאזניים ואמר, ריבונו של עולם, אתה יודע, אף פעם לא לקחתי כלום במאזניים לאף אחד. התנהגתי בהגינות ויושר עם כולם. לא לקחתי כלום, הכל היה ביושר, שקלתי את הכל בדין ועשיתי את הכל בדין. בזכות זה שעשיתי בדין, תפתח שערי שמיים. איך שהוא גמר לדבר, נפתחו שערי שמיים וירד גשם גדול. האדם צריך לדעת מתי שהוא נוהג בהגינות, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, הקדוש ברוך הוא מסייע לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא גדולה. יש בן איש חי בפרשת השבוע שאומר, לקחו לי תרומה. שואל הבן איש חי, למה הקדוש ברוך הוא קורא לפרשת תרומה, ולמה מבקש את העזרה למשכן בלשון תרומה ולא בלשון אחרת? מדוע דווקא תרומה? אומר הבן איש חי, יסוד גדול. אומר הבן איש חי, מספר מעשה שיש מעשה מוסר גדול. אומר הבן איש חי כך, היה בן אדם שהיה גר בכפר, ובכפר הזה היו צורכים 100 חביות של יין בשנה. כל הכפר כולו, כל היהודים היו קונים 100 חביות של יין בשנה. והיהודי הזה היה מוכר היחיד ביד בעיר יין, והוא היה מוכר 100, זה מה שצריך בתוך הכפר, לא צריך יותר מ100 חביות. בקושי 100 הוא היה מתפרנס בזה בכבוד, מחתן את הילדים שלו, מזה היה חי. יום אחד בא לעיר הזאת אדם חדש, שהוא היה אדם רע, אדם לא טוב, חיפש עבודה, החליט להביא יין גמור, הלך וקנה 100 חביות של יין, והתחיל למכור יין. זה מוכר 100 חביות כבר 30 שנה, ובקושי 100 חביות. פתאום בא מישהו חדש, רוצה גם הוא למכור 100 חביות. התחיל תחרות קשה ביניהם. האיש החדש היה רב אליעל, מה הוא עשה? לקח כמה אנשים לא טובים, ואמר להם, תלכו לבתי קפה, ותגידו שם לכולם, שמסכן היהודי שמוכר יין 30 שנה, 30 חביות שלו נהיו חומץ. הלכו לבית קפה ראשון, בלילה ראשון, ישבו והתחילו לדבר ולומר, פלוני אלמוני, 30 חביות שלו נהיו חומץ. כל הבית קפה שמע, למחרת שלח אותם למקום אחר, גם שם תגידו ש30 חביות שלו נהיו חומץ. הכפר היה קטן, אחד דיבר עם השני, וכך כל העיר שמע, כל העיר דיברה, החביות של פלוני נהיו חומץ. ידוע מה שחזל אומרים, ברית קרותה לשפתיים, מה שמדברים בסוף קורה, את אשר יגורתי היה לי, ממה שאתה פוחד בסוף יקרה לך, מה שאדם מדבר בפה הרבה זה בסוף מה שקורה, לכן אסור לפתוח פה לשטן, אסור האדם לפתוח פה לשטן ולומר דברים לא טובים, כי כל מה שאומר האדם בסוף זה מה שקורה לו. אז מרוב שדיברו שהיין שלו נהיה חומץ, כל היין שלו התקלקל ונהיה חומץ. כולם דיברו שזה נהיה חומץ, ובאמת נהיה חומץ, וכך קרה. אותו אדם היה בצער, היה בוכה להקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, נתתי צדקה, עשיתי מעשים טובים, למה הכל נהיה חומץ? למה כך קרה שהכל נהיה חומץ? למה זה מה שמגיע לי, זה מה שקורה לי? מסופר, אומר הבן איש חי, הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול. מה קרה? כל תושבי העיר חלו במחלה שכל הגוף שלהם נהיה חבורות של דם, חבורות של דם. הלכו לרופאים, הרופאים אמרו,
מה יכול לרפות את כל הפצעים האלה בגוף? רק חומץ. אם הם ריחו על הגוף חומץ, הכל יתרפא. חיפשו חומץ, למי יש חומץ? לאדם הזה 100 חביות של חומץ. הוא מכר אותם כפל כפליים ממה שהיה מוכר את זה בתור יין. אומר בן איש חי, פה יש מוסר ויסוד גדול. אדם קרה לו בעיה בחיים. יש שתי דרכים איך לתקן את הבעיה. או שהבעיה יורדת לאדם ונגמר הבעיה, זה דרך אחת, או שמתוך הבעיה נוצר לאדם דבר טוב. היה לך בעיה, מתוך הבעיה השם מצמיח ישועה, קורא לאדם דבר טוב. אומר הבן איש חי, אדם שנותן צדקה, מה הקדוש ברוך הוא עושה איתו? אם יש לו בעיה, רוב הפעמים הקדוש ברוך הוא לא מוריד את הבעיה, אלא מתוך הבעיה הקדוש ברוך הוא בורא לו משהו טוב. מתוך הבעיה הקדוש ברוך הוא הופך את הבעיה לדבר טוב שצומחת לו ישועה. וזה מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא מצמיח ישועה לאדם מתוך הבעיה. אומר הבן איש חי לכן, תרומה, קוראים לפרשת תרומה. למה תרומה? כי תרומה אפשר להפוך את המילים לתמורה. מה זה תמורה? החלפה. עשית תרומה, הקדוש ברוך הוא מחליף לך. מתוך הבעיה זה דבר טוב. מתוך הבעיה לישועה גדולה. וככה נגף, נגף זה מחלה. נגף, אם הופכים את המילים, יוצא גפן. גפן זה יין. אדם שיש לו נגף בעיה, אם יודע איך להתנהג, יכול להפוך את הנגף, את הבעיה, לגפן, ליין, לשמחה, לדברים גדולים. לכן האדם צריך להתנהג בכל המעשים שלו, שכל הדרכים והמעשים שלו יהיו דרכים קדושות, ויהיה הכל במסירות נפש, הכל יהיה לשם שמיים מכל ליבו. מתי שאדם עושה את כל מעשיו בשם שמיים מכל ליבו, הקדוש ברוך הוא מסייע לו. כתוב בפרשת השבוע, עצי שיטים עומדים. מתי שבנו את המשכן? בנו את המשכן בעצי שיטים עומדים. מה זה עצי שיטים עומדים? למה קוראים לזה עצי שיטים עומדים? אז חשבנו לבאר ולומר כך. מאיפה היה לבני ישראל במדבר עצים לבנות את המשכן? במדבר זה היה מקום רחוק, אין כלום, אין עצים, במדבר אין עצים. מאיפה היה לבני ישראל את העצים במדבר לבנות את המשכן? אז יש מדרש שהמדרש אומר כך. מתי שיעקב אבינו ירד למצרים, יעקב אבינו לא הלך מהר למצרים. יעקב אבינו הלך לבאר שבע, וחתך שם עצים, שאת העצים האלה זרה אותם אברהם אבינו, ולקח איתו לארץ מצרים את העצים. למה? יעקב אבינו ידע שבני ישראל עתידים לרדת למצרים. ומתי שיעלו ויצאו למדבר, השם יבקש לבנות לו את המשכן. מה עשה יעקב? לא ירד למצרים עד שחתך את העצים ולקח אותם איתו. נבוא ונחשוב, בן אדם יותר מבוגר מגיל 100, לא ראה את הבן שלו 22 שנים. פתאום אומרים לו, הבן שלך חי. הוא בכה כל החיים על יוסף יעקב. יעקב אבינו היה צריך לרוץ מהר למצרים. מה עם העצים? נשלח אחר כך כמה ילדים או כמה עבדים שיחתכו ויביאו אותם. מה עושה יעקב? לא. הוא אומר, עוד 500 שנה, 400 שנה, הבנים שלי יצטרכו את העצים, הוא הלך וחתך את העצים ולקח אותם איתו לארץ מצרים. אחרי כן, בני ישראל היו במצרים 210 שנים, עינו אותם, שאיבדו אותם, השפילו אותם, כל הרע שיש עשו להם. מתי שהם יוצאים ממצרים, פרעה מגרש אותם מהר, מה עושים בני ישראל? לא שוכחים את העצים שהסבא יעקב הביא איתו לפני כמעט 300 שנה לארץ מצרים. לוקחים את זה ושמים את זה על הגב ומוציאים את זה. מה היה בעצים האלה? מסירות נפש גדולה של יעקב אבינו, של בני ישראל שיצאו ממצרים. העצים האלה היו רבועים במסירות נפש גדולה ביותר. אז מה קוראים לעצים האלה? עצי שיטים עומדים. הם עומדים לנצח נצחים. מתי שבני ישראל נכנסו לארץ ישראל ובנו את בית המקדש, המשכן, מתי שהחריבו את בית המקדש, נפתחה האדמה והמשכן נבנה בפנים. וכתוב, מתי שיבוא המשיח, המשכן יצא מתוך האדמה. המשכן נבנה בתוך האדמה. למה? כי המשכן הזה היה מקודש, עצי שיטים עומדים לעולם, כי מסרו נפש על העצים האלה. העצים האלה באו במסירות נפש. בן אדם שעושה דבר במסירות נפש, יש לדבר הזה כוח גדול ביותר. דבר שלא עושים אותו במסירות נפש, דבר שעושים אותו רק לצאת ידי חובה. יש הרבה אנשים שעושים בחיים הרבה דברים, אבל עושים את זה לצאת ידי חובה. לא עושים את זה מהלב באמת. עושים דברים רק לפתור את הרגע אחד, לגמור את הרגע אחד. לא עושים את הדברים מהלב באמת. מתי שלא עושים את הדבר מהלב באמת, אין לדבר הזה כוח גדול.
אבל מתי שעושים את הדבר במסירות נפש, אין אדם שעשה משהו במסירות נפש והפסיד, אין אדם שעשה משהו מכל ליבו, בעומק ליבו, ויצא לו מזה תקלה. אם אתה עושה את הדברים במסירות נפש, יש לך סייעתא דשמיא גדולה. יש דבר שהבעל שם טוב אומר בפרשת השבוע, שיש בזה מוסר גדול. אנשים חושבים מה זה בעל תשובה. אנשים אומרים לעצמם, מה זה בעל תשובה? אדם שהוא כעסן ומפסיק לכעוס, זה בעל תשובה. אז מה עושה אותו כעסן? מתחיל לעבוד על עצמו להפסיק לכעוס. אנשים חושבים מה זה בעל תשובה? אדם שעשה משהו ושובר את המידות ומפסיק לעשות את זה, זה נקרא בעל תשובה. כך בדרך העולם חושבים שזה בעל תשובה. אבל אומר הבעל שם טוב לא. אומר הבעל שם טוב, יקחו לי תרומה מכל איש אשר ידיבנו ליבו, יביא תרומתו. אומר הבעל שם טוב כך, אם יש לך מידה רעה, אל תוריד אותה, תשאיר אותה, אבל תשנה אותה להתנהג בה בדברים טובים. אם אתה כעסן, אל תפסיק להיות כעסן, תכעס. על מה? על רשעים שעושים עוונות. תכעס על דברים שצריך לכעוס עליהם. אם יש לך תאווה של משהו, תהפוך את זה לדבר טוב, אל תוריד את זה. קדוש ברוך הוא הוליד אותך לעולם, הביא אותך לעולם הזה. עם מידה, עם המידה הזאת אתה צריך להתנהג בה לדברים טובים. אתה צריך את המידה הזאת להתנהג בה לדברים טובים ולא לדברים לא טובים. ומביא מעשה שיש בו מוסר גדול. היה איזה בן אדם שהיה עני, אדם פשוט. הוא נסע יום אחד ברכבת. לידו ברכבת יושב איש עשיר מאוד. והשיר הזה היה מחזיק כלוב של ציפורים ביד. ובתוך הכלוב היה ציפור יקר מאוד מאוד. שהציפור הזה היה מצפצף ושר שירים כל הדרך. אני מסתכל על השיר, מחזיק כלוב עם ציפור גדול ששר לו שירים כל הדרך, שאל אותו כמה עולה הציפור, אמר לו השיר זה ציפור הכי יקר בעולם, הוא עולה 500 זהובים של זהב, סכום עצום ביותר. אותו אני התפעל, ציפור כל כך יקרה, ציפור עולה 500 זהובים, דבר יקר מאוד, התפעל מאוד העני מאותו השיר. הגיע לביתו וסיפר לאשתו, נסעתי ברכבת והיה שם בן אדם שמחזיק כלוב של ציפור, ויש שם ציפור שעולה 500 זהובים. אמר לי אשתו, אנחנו כבר בגיל 65, כל החיים היה לנו קשה, היה לנו לא טוב. נשמח פעם אחת, נמכור כל מה שיש לנו, נקנה ציפור ונבשל אותו ונאכל אותו ונשמח שמחה גדולה. שמחה גדולה אחת בחיים תהיה לנו. אשתו אמרה, כן, גם אני רוצה כל החיים עבודה קשה, כל החיים עצבות, כל החיים קושי, גם אני רוצה לשמוח פעם אחת שמחה גדולה. אותו אני הלך לבית של העשיר, דפק בדלת שלו, אמר לו, בבקשה, תספר לי על הציפור. סיפר לו העשיר, הציפור הזה מיוחד, הציפור הזה יקר, הציפור הזה כך, הציפור הזה כך. אמר לו, איפה אפשר למקנות את הציפור? אמר לו, בעיר רחוקה כך וכך, זה עיר מיוחדת שמוכרים ציפורים. תלך ותקנה שם כזה ציפור. אותו אני מכר את הבית, את הבגדים, את התכשיטים של אשתו, כל מה שיש לו, אסף 500 זהובים. נסע לעיר הזאת, קנה את הציפור, שם אותה בתוך כלוב, וכולו רטט וחלחלה ושמחה גדולה, בא עם הציפור לבית שלו. מביא את הציפור, קורא לשוחט, שוחט את הציפור על פי ההלכה, גומר לשחוט את הציפור, הוא אומר לאשתו, הציפור כל כך יקרה, נחתוך אותה לחמישה חתיכות, ונבשל אותה חמישה פעמים וחמישה טעמים. חתך חתיכה ראשונה, נשאל את זה עם כך וכך, ישבו לאכול, הם רואים ציפור בשר יבש, אי אפשר לאכול, אין לו לא טעם ולא ריח. אמרו, אולי הבישול הזה לא טוב, בישלו בישול אחר, עוד חתיכה קטנה, עם כל מיני תבלינים ודברים טובים, גמרו, התחילו לאכול, לא טעם ולא ריח. פעם שלישית, חתיכה שלישית, שוב, מבשנים בכל הכוח, גומרים, לא טעם ולא ריח. נשאר לו שתי חתיכות, רץ לעשיר, אמר לו, אתה עשיר גדול, יש לך כזה ציפור, הנה מכרתי את הבית, את התכשיטים של אשתי, את הבגדים, את הכל. אני רוצה עכשיו לבשל את זה טוב. העשיר התחיל לצחוק צחוק גדול ואמר לו, זה ציפור שבא לעולם בכדי לשיר, לא בכדי לאכול. אתה שרפת כל מה שיש לך, את הבית, את התכשיטים, את הרעיתים, זה ציפור לא לבשל אותו, שישיר לך אותו דבר. כל בן אדם בא לעולם הזה לעשות משהו, לזה יש טעם, לזה יש קול, לזה יש כך, לזה יש כך, כל אחד בא לעולם עם מידות וכוחות מהקדוש ברוך הוא, בכדי לעשות משהו צריך לעשות בעולם. אחד יכול לעשות את זה, אחד יכול לעשות את זה, מה שזה יכול, זה לא יכול. כל אחד משלים את השני,
אדם אחד, הגמרא אומרת, אין שתי אנשים דומים. יש נודע ביהודה, שנודע ביהודה אומר שאין מציאות כזאת, יש שאלה ותשובה, אמרנו את זה פה בפרשת תולדות, שאין שתי תאומים אפילו שדומים אחד לשני. אין מציאות ששתי אנשים דומים. הגמרא אומרת, מתי שאדם רואה הרבה אנשים צריך לברך חכם הרזים, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. אין שתי אנשים שכל המחשבה זה 100% אותו דבר. אין בעל ואישה שהדעת שלהם 100% אותו דבר. אין שותפים ש 100% הדעת שלהם אותו דבר. אין כלום דבר דומה לשני. אפילו תפוח ותפוח שני זה לא דומה אחד לשני. אפילו טיפת מים אחת, פתית של שלג, אחד והשני הם לא דומים. אין דברים דומים. אדם חושב שזה אותו דבר, זה לא אותו דבר, זה דומה. אין דבר אותו דבר. כל אחד יש לו את הדעת שלו, את המחשבה שלו, את הפנים שלו, את הקול שלו, את כל מה שיש לו. אמרנו כמה פעמים מסופר על הסבא בבא סאלי, מתי שהוא היה אוכל תפוח, הוא היה מחזיק את התפוח ביד והיה אומר לכולם, תראו, זה תפוח יחיד שהשם ברא בעולם. התפוח השני כבר הוא לא אותו דבר. הוא יכול להיות דומה ובטעם דומה, אבל זה לא אותו דבר. זה יחיד וזה יחיד. נודה להשם על הדבר הזה שברא לנו, כי הבא הוא אחר, זה כבר לא זה. אותו דבר בחיים של האדם. האדם אומר, היום רע, מה יהיה מחר, גם יהיה אותו דבר כמו היום, לא. כל יום זה יום לשעצמו. כל שעה זה שעה לעצמה. כל רגע זה רגע לעצמו. כל רגע זה מציאות לעצמה. אין דברים דומים. יש קצת דומה אולי, אבל אין דברים שהם אותו דבר. כל דבר זה דבר שונה לחלוטין. אתה רבת עם חברך, שונא אותו, רודף אותו, למה? כי הוא פגע בך פעם. פעם זה עבר, זה היה רגע אחד. פעם זה לא נשאר יותר. כל רגע זה עולם לשעצמו. כל רגע זה מציאות אחרת, כל רגע זה עולם אחר, כל רגע זה דבר אחר לגמרי, שלא דומה בכלום לרגע הזה. לכן האדם צריך להיות קשור לתורה. מתי שאדם קשור לתורה, הוא מתעדן, הוא מתחדש, הוא נהיה מציאות אחרת של כל דבר, כולו נהיה מציאות אחרת. חשבנו ביום שבת לפרש ולומר יסוד גדול. אנחנו רואים איך בנו את המשכן. בצלל השם נתן לו חוכמה גדולה. כל בן אדם שתרם כסף, בצלל ידע איפה לשים את הכסף. מי שהיה אדם צדיק יסוד עולם, הכסף שלו הלך לקודש הקודשים. מי שהיה פחות, הכסף שלו הלך לפה. כל אחד, בצלל היה לו את החוכמה לשים את הכסף שלו, מה שקשור לשורש נשמתו של אותו אדם. אבל בדבר אחד, לקחו את הכסף מכולם. איפה שבנו את ארון הברית, איפה ששמו את לוחות הברית, זה היה כסף של כולם. כולם היה בשיתוף לתרום את זה. למה? חשבנו לבאר ככה. בכל דבר יכול להיות שיש לאדם נטייה לחסד, לצדקה. כל אחד מהנטייה שלו נוטה. אבל דברים שקשורים לתורה הקדושה, כל עם ישראל צריך להשתתף בהם אותו דבר. התורה הקדושה זה דבר שהוא חשוב, והוא היסוד של כל עם ישראל. וצריך כל דבר שקשור לתורה הקדושה, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. כל העצמות של האדם, כל המחשבה של האדם, כל המהות של האדם, תאמרנה מכמוך. צריך להיות קשורה בכל הכוח לתורה הקדושה. התורה הקדושה זה קודש קודשים, זה הדבר שמרים את עם ישראל, זה הדבר שמגן על עם ישראל, וזה הדבר ששומר על עם ישראל. כל אדם חייב לקבוע עתים לתורה, כל אדם חייב שיהיה לו חלק מהתורה הקדושה, כל אחד ומה ששורש נשמתו קשור. יש אדם ששורש נשמתו זה הלכה, תיקח את כל הכוחות שלך להלכה. יש אדם ששורש נשמתו זה גמרא, תיקח את כל הכוחות שלך לגמרא. יש אדם ששורש נשמתו זה חסידות, תיקח את כל הכוח שלך לחסידות. יש אדם ששורש נשמתו זה דברי מוסר, דברים של סיפורים של חז"ל, תיקח לשם את כל כוחך. אבל לא משנה מה, אתה צריך להיות חלק מהתורה הקדושה. אתה חייב להיות חלק מהתורה הקדושה. מתי שאדם חלק מהתורה הקדושה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, והקדוש ברוך הוא מסייע לו בכל דבר. ובן אדם שלא יכול ללמוד כל היום, חייב לתמוך בתורה. מי שתומך בתורה, יש לו סייעתא דשמיא גדולה. רבי יעקב אבו חצירה אומר בפיתוחי חותם, כתוב בצל החוכמה, בצל הכסף. הגמרא אומרת לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, עתיד לעשות חופה גדולה, ישיבה, ושם ישבו מי שלמד תורה ומי שלא למד תורה, ועזר לתורה. אומר רבי יעקב אבו חצירה, מי שלמד תורה, יישב שם, ישמע את השיעורים של כל הצדיקים, זה טוב.
אבל אדם שלא למד תורה, מה יעשה שם? הוא לא יבין את התורה. גמרא זה דבר קשה, תורה זה דבר קשה, זה לא קל. אז מה יעשה שם? יישב בין הצדיקים ולא יעשה כלום? רבי יעקב אבו חצירא מביא ראיות ואומר שמי שעזר לתורה ולא למד תורה, למעלה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו ילמד אותו תורה. מי שעזר לתורה בשמיים, הקדוש ברוך הוא ילמד אותו בעצמו תורה. אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. כתוב שהשם י' כ' ו' כ' זה שם של רחמים. איפה שכתוב שם השם י' כ' ו' כ' זה שם של רחמים. וכתוב שמי שנותן צדקה הוא עושה ייחוד בי' כ' ו' כ'. איזה ייחוד? אומר הארי הקדוש כך, י' זה כסף. כמו כסף, שטר של כסף או מטבע, זה י'. ה' זה חמש אצבעות ה', ו' זה הזרוע של האדם, וה' זה יד, עוד חמש אצבעות. אומר הארי הקדוש כך, י' זה הכסף שהעשיר רוצה לתת לעני, ה' זה היד של העשיר, ו' זה הזרוע של העשיר, וה' האחרון זה היד של העני שמקבל את הכסף. אומר הארי הקדוש כך, מי שנותן את הכסף כך, הוא הראשון מושיט את העני, הוא הראשון מושיט למי שביקש את הצדקה, הוא הראשון מושיט את זה, אז הוא מקיים את הייחוד י' כ' ו' כ', י' שלו, ה' שלו, ו' שלו, והה' של העני היד שמקבלת את הצדקה. ויש סיפור על רב מאיר מפרי משלן, סופר על רב מאיר מפרי משלן, שפעם אחת הוא ישב בבית שלו, עמדו החסידים בחוץ וראו שאיזה אישה באה לבקש עניה צדקה. לקח רב מאיר מפרי משלן את הכסף, והיה מעביר אותו מיד ליד, משחק בכסף. אחרי שהיה משחק בכסף, שם את הכסף על השולחן, שהענייה תיקח את זה. שאלו אותו, למה הרב עושה כך? אמר להם רב מאיר מפרי משלן, צריך לעשות י' כ' ו' כ'. אני לא יכול לתת כסף ביד של אישה. הגמרא אומרת, כל המרצה מעות מידו ליד של אישה, דברים חמורים כתוב על זה. אז הוא אמר להם, אני עושה ייחוד בשם, י' כ' ו' כ' מיד ליד, לעשות את הייחוד של י' כ' ו' כ'. זה יסוד גדול, שאתה תיתן ראשון, אתה תיתן ראשון, ראינו בזה ספר קדוש שאומר כך, מי שצריך שגבאי צדקה יבואו לבקש ולשכנע אותו עד שהוא נותן, אז הוא מקלקל את הייחוד, הוא צריך הוא עצמו לרוץ ולפני שמבקשים לעזור למי שרוצה, ומי שכך עושה, ראינו בספר קדוש שאומר כך, אם יש לאדם בעיה, איך שהוא מתנהג בצדקה, כך השם מתנהג איתו. מי שנותן צדקה מהר, בלי שיבקשו, בלי שילחצו, השם נותן לו את הפתרון לבעיה, לפני שהוא יצטרך ללחוץ ולבקש ולומר ולדבר, השם נותן לו את הפתרון. אדם צריך בכל כוחו להשתדל בשביל הצדקה. ומי שמשתדל בשביל הצדקה, הקדוש ברוך הוא מסייע לו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, וזה זמנים קשים בעולם. אנחנו חושבים שזה התקופה, השנים האחרונות, זה התקופה הקשה ביותר שהיה ב-60 שנה האחרונים. תקופה קשה שיש אי בהירות, אנשים לא יודעים מה קורה איתם, אנשים לא יודעים מה קורה בעולם, אנשים לא יודעים במחשבות מה עומד להיות ומה יהיה ואיך יהיה. וצריך בכל כולנו להיות דבקים בשם, ואתם הדבקים בשם, חיים כולכם היום, צריכים חיות של קדושה, חיות של תורה, שיהיה סייעתא דשמיא בכל הדברים. קדוש ברוך הוא בעזרת השם יסייע לכולנו, תן לכולם בעזרת השם הצלחה וברכה, לכל אחד וכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו.